עם אחותי יעל. פגשתי עכשיו בקניון את ה... שלוש! שלוש! מבשלים עם מיכל. אני חושב אגב שאנחנו חייבים לבחור. איך אני אוהבת את תל אביב! וואו, זאת פשוט מוזיקה לאוזניי! מדהים! בקיצור, אנחנו בעיר הכי אהובה עלינו, כמו ששמתם לב. לא באמת. אז היום יש לי יום כיף עם אחותי יעל, שבדיוק לאחרונה סיימה את הלימודים ברימון. מלא זמן שלא עשינו דייט החיות. ברור שיעל מנווטת, כי כמו שאתם יודעים אני גרועה בניווטים. אני חייבת להגיד שאני מה זה מתה על העיצוב כאן, אבל יותר מהכל, תראו איזה נוף יפה יש מולי. אימא למיזות, רק שתדעו שמול האור העיניים שלה ירוקות. שאלתי את יעל מה היא רוצה לאכול, והיא אמרה לי שהיא רוצה בשר, אז כמובן שהלכנו לאכול המבורגר בתאבונוש. איזה בידת הכי אהוד? מדיום וול. ועברו כמה שעות, אני ואחותי בילינו את יום האהבה, היום זה ט"ו באב, דרך אגב, שכחתי להגיד, אז עשינו ככה יום אהבה ביחד. ואני עכשיו יוצאת להקרנה של המרוץ, הזמינו אותנו הזוג הכחול, אז באתי בהתאם. אומייגאד, תראו איזה חמוד, הוא מחזיק פרחים. בטח הוא מביא את זה לחברה שלו. תקשיבו, פגשתי עכשיו בקניון את האחיות הכי מתוקות בעולם, אחת בת 14 ואחת בת 19, ואחות הצעירה אמרה לי שממש לפני שהן הגיעו לקניון אז היא ראתה סרטון שלי, כאילו מה הסיכוי, והן מה זה הרימו לי, והן אמרו לי שהן ראו המרוץ רק בגללי, כאילו רק את הפרקים שאני הייתי בהם. וזה באמת ממש כיף לפגוש אתכם ותמיד כזה לשמוע מה יש לכם לומר ואיך אתם תמיד מרימים, זה מדהים. אני עושה פפרצי לאלרום. פפרצי! האבא והבן יהיו גאים. יאס, היום תומכים בהם. נראה לי כשהם רואים את הוולוג הזה הם כבר יודעים שהם מודחים. או, איזה בניין פנסי, תשמעו, מה זה? כאן היו לי הצילומים של הסדרה רוני ותום. רוני ותום. כן, אז זיהיתי את הבניין. איזה פנסי, שמאסי. לא למות. תראו את המערית. הדלתות והסדרות. אוקח חיים. בגד חם. וואלה, אני רוצה סושי. זה עולה מהר, אם עולה. אתה מכיר את זה במעלית שפתאום זה כזה ככה, ואז אתה כזה מרגיש שהלב נופל? כאילו אתה בבלק ממבה, בלונה פארק? יואו, כן, אימא לזה מפחיד, אני שונאת. תודה 14. תוך שנה עלינו ל-14. הלם. הלם, הלם. אם אנחנו הגענו ראשונים, זה פיפי. שוב, תראו את הנוף מהבניין. אימא, למה זה הנוף הזה? מי מתחתנת ביום חמישי? ראיתם שהאורות סגולים? כמוכם? וואי, נכון, הנה. כן, סגול. אימא למה, אני לא יכולה להפסיק להתלהב מהנוף הזה. תקשיבו, זה לא אמיתי. הלם. אתה הנוף הזה, אתה. מתי תבין? הזוג. הנוף הזה חתונה, חיתה הלב שלי מתנה. אני מעמיס את כל הבנות השוות. תכלס. איזה יפה המקום שבו עושים את ההקרנה. כמה סושי, אין סוף לסושי חברים. אתה יודע שלאחרונה הכנתי אלפחורס? כאילו פיזית הכנתי. הנה אהבת חיי. וואו, כמה סושי, לא נראה לי שזה הולך להיגמר כאן היום. מוקבנג. מוקבנג. גם את הפרח אוכלים, נשמה? לא. לא, זה סתם, נכון? לא, לא, זה אכיל, אבל כאילו עדיף שלא. אני חייבת להגיד שהכחול הכי מחמיא לאסתי. רגע, ומה עם הקצר? מושלם. שלוש! שלוש! ו... קודם כל, לכולכם שבאתם, כפרה עליכם. מבאס להיות מודח, בפרט כשאתה יודע שאתה זוג חזק. מה שמקל קצת על הבאסה, זאת הידיעה שעשינו הכל כדי להצליח. ואיכשהו היקום בחר בשבילנו שהגיע הזמן לחזור הביתה. גם ככה המרוץ הזה מאוד לא היה פשוט, לא פיזית ולא נפשית. הנה גם ספיר וליאור הגיעו! בכחול. בכחול. זה לא...
טריוויאלי שבכלל כולנו נבחרנו מבין כל כך הרבה זוגות מועמדים, שזכינו לכל כך הרבה אהבה ופרגון, שהקאסט הפך להיות משפחה אחת גדולה. מודים על הזכות הגדולה שנפלה בחלקנו. וואי, אני לא מאמינה, אני לא מאמינה, אני לא מאמינה. גונה! אחרון. The next day. אוקיי, אז אנחנו חזרנו ביום חדש, ומשום שהיה יום האהבה, אני רוצה להכין לניקיטה לכבוד יום האהבה משהו שאני יודעת שהוא מאוד יאהב. כשהייתי ילדה קטנה, הייתי כל הזמן מכינה את זה עם אמא שלי. כדורי שוקולד, ראיתי מתכון של זה באינטרנט, מתכונים ב-10 דקות של אפרת סיאצ'י. אז אלו המצרכים שנצטרך: אבקת קקאו, שוקולד מריר אם בא לכם שזה יהיה פרווה, אני משתמשת בשוקולד חלבי, סוכר, חלב, אם אתם רוצים שזה יהיה פרווה, אז תשתמשו או בסויה או במים, חמאה, פטיבר וקוקוס טחון, או אם אתם רוצים סוכריות צבעוניות, אני מעדיפה קוקוס. וואלה, מה אתם יותר אוהבים עם הכדורי שוקולד שלכם? קוקוס או סוכריות? לא יודעת, כאילו, קוקוס יותר מתחבר לי ביחד. אז לשם שינוי הפעם אנחנו לא צריכים מיקסר או משהו כזה, זה הכל בקערה אחת בידיים. יאלוש, מבשלים ממיכל. השלב הראשון הכי קל בעולם, הם לוקחים את השוקולד, צריך 8 קוביות שוקולד מריר, שזה בעצם 30 גרם. אני משתמשת בשוקולד חלב. איזה שוקולד אתם יותר מעדיפים, שוקולד מריר או שוקולד חלבי? אחרי ששמתי את השוקולד, אני מוסיפה 50 גרם חמאה. אני חושבת שנשאר לי בול 50 גרם חמאה, אז אני פשוט אשתמש בכל החמאה שנשארה לי. עכשיו אני לגמרי אמיס את זה במיקרו למשך 4 דקות. וואו, זה נמס בטירוף. החמאה כבר הפכה למים. אני אערבב את זה קצת, ככה זה יעזור לשוקולד להינמס. אוקיי, זה נמס לגמרי. עכשיו אני צריכה להוסיף או 3 או 4 כפות סוכר. אני חושבת שלא בא לי להגזים. לא נעשה את זה יותר מדי מתוק. אז אני אשים 3 כפות. ואז פשוט לערבב. 1, 2, 3, אנחנו שלישייה. 3, 2, 1, נולדנו יחד. וואי, תגידו לי שגדלתם על הסדרה הזאת. אני חליתי על הסדרה הזאת כשהייתי ילדה קטנה. נראה לי זה שודר בערוץ לוגי. יש עדיין ערוץ לוגי או שסגרו אותו? עכשיו אני צריכה להוסיף 3 כפות של אבקת קקאו. 1, 2, נראה לי אני פשוט צריכה להוסיף את כל השקית, כי לא נשאר יותר מדי. אתם יודעים לאן זה הולך, למחזור. ונערבב עד שזה נטמע בתערובת היטב. אני מוסיפה 0.5 כוס חלב, כמובן אתם יכולים להשתמש במים. ככה מספיק. וכרגיל, לערבב. סיימתי לערבב את זה, זה סופר מימי. וזה השלב שאני צריכה להוסיף את הביסקוויטים שלי. סך הכל אני צריכה 300 גרם של פטיבר. אני רואה שכל זה 500 גרם של פטיבר. אז בוא נשקול את זה. או, עכשיו זה בול. ועכשיו אני צריכה לשבור את הפטיבר. אז יש לי טריק שבדוק אתם מכירים. אני אשים את כל הפטיבר בתוך השקית, ואז אני אתחיל לתת מכות לשקית וככה הפטיבר יישבר כאילו בפנים. אתם יכולים גם להכניס את זה לבלנדר ואז יישבר לכם יותר מהר, אבל אני פשוט לא רוצה שזה יהיה ממש פירורים. אני כן רוצה שיהיו צ'אנקים כאלה של פטיבר. נוציא את האוויר כדי שזה לא יתפוצץ. ככה אני נותנת לזה מכות, זה מתחיל לעשות חורים. הייתי צריכה להשתמש בשקית קצת יותר עבה. ואם זה מתחיל להיות לכם כואב בידיים בחלק הזה, אז תעברו לאיזה משהו, פטיש, מערוך. ממש נראה כמו חול. חול חול ואין מה לאכול. ועכשיו אני מוסיפה את הביסקוויטים שלי לתוך התערובת שוקולד. וואי, איזה בלגן אני עושה פה? אופה, אופה לך. ייי, הצלחתי. ושוב, כרגיל, זה השלב הזה שאני צריכה לערבב
את כל הפירורים ביחד עם השוקולד. אוקיי, זה מוכן. ועכשיו זה השלב הכיפי שאני מתחילה להכין ככה כדורים חמדמדים. אני אשים בקערה קצת קוקוס טחון. אתם יכולים לעשות את זה באיזה גודל שאתם רוצים, קטן, גדול. סך הכל זה יכול להתאים לכם לבין 25 ל-30 כדורים, תלוי איזה גודל אתם עושים. אני אעשה גם קטנים וגם גדולים, גודל כזה סבבי בבי, ואני ככה תובלת את זה או מגלגלת את זה בקוקוס. מוכן. אם אתם נהנים מהוולוגים בישול ואפייה שלי, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ואני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי בחינם, מן הסתם עוזר ככה ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי. ואני אשמח אגב שתגיבו לי מה הדבר הבא שהייתם רוצים שאני אנסה להכין בוולוג. כמו שאתם רואים, השארתי את המשטח מאוד נקי, אני צינית כמובן, אבל תראו איזה יפה יצא לי. אני אכניס אותם למקרר, כי אני כן אוהבת שהם קרים. כמובן אפשר גם לאכול אותם חמים, כאילו ככה. אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל היה ט"ו באב. אז אמרתי, בגלל שאתה בערב מכין ארוחת ערב, אז אני אכין קינוח, נאכל אותו עכשיו, את עצום עיניים. אני חושב אגב שאנחנו חייבים לבחור, או שאנחנו חוגגים ט"ו באב, או שאנחנו חוגגים את ה-14 לפברואר הזה הבינלאומי. גם וגם, מה? אי אפשר גם וגם, כמה אהבה כבר יש לנו. סתם. בבקשה. וואו, נראה טוב. זה הכל בשבילי, נכון? כאילו, ברור. כל ה-200,000 קלוריות האלה בשבילי. כן. לא, את לא צריכה צלחת את השיר. אתה רוצה לאכול הכל? סתם. יש איזה ריח טוב. לחיים. באונטי כזה. טעים. ככה זה נראה מבפנים. נראה אש על הגולש. זה טעים. לאחרונה מיכל מפנקת אותי יותר מדי ב... דברים קינוחים. כמה אתה מדרג? מ-1 עד 10? את יודעת את התשובה. מיליון. 3. אני גם מדרגת את זה 10. ניקיטה מנסה להכין פופקורן מקינוע. מעניין אם זה יעבוד. באמת מעניין. אני ראיתי את הטריק הזה בטיק טוק. לא אחרי קופץ כזה בעולם, הייתי אומר. קפץ. טוב, זה די גרוע. נראה לי זכרת בפיתה. טוב, זה נשרף כבר. יש איזה ריח של פופקורן שרוף. טוב, אני איתם. פופקורן זה לא. מה זה? יש פשוט גרעינים של קינוע לא מבושרים. או, זה חם. הכפית אולי. אה, נכון. גרוע ביותר. עדכון ולוג, עברו כמה שעות, והשעה כבר 8 בערב, ובינתיים ניקיץ' מכין לנו אוכל. מה אתה מכין? סמשבורגר. הוא הכין לנו כאן רוטב מאוד טעים. תראה לנו איך אתה עושה את זה. בהתחלה זה נראה כמו כדור, ואז הוא שם את הבצל מעל, ואז הוא לוקח את ה... נייר אפייה. ומועך את זה עם המחבת. ככה שיהיה סמש, שיהיה שטוח, מלח וקצת פלפל, והוא הופך את זה. אין על השף הפרטי שלי. נכון, אני ספנג'בוב? מרק רב צריך לקחת אותך להיות העובד שלו. כן, רק שהוא לא משלם כסף, אני לא מזכיר. הוא גם מכין סלט ירקות, ואני מורחת את הרוטב הסודי שלנו, כמו בסרטן הפריך. זה בעצם מיונז עם בצל ומיץ מלפפון חמוץ. זה גם מלפפון חמוץ, רוטב מאוד טעים. וניקיטה שם לי את הקציצה, ואני סוגרת את זה. וואלה, האוכל מוכן. אז אנחנו הולכים לראות בואו לאכול איתי בדייט שלנו, ותודה רבה לך. בכיף, בתיאבון.